קודם כל, אחרי חג שמח לכולם, ברוכים הבאים בחזרה. יש לי פה איזושהי בעיה מסוימת שהיא לא כל כך נובעת, דווקא לא ממש השם, אבל איכשהו צריך למצוא איזה פתרון. הבעיה היא שאיכשהו אנחנו הולכים לפספס המון שיעורים, שהוא לא באשמתנו, כן? השיעור מחר יש בין 12 ל-2, וזה בדיוק על הזמן של הטקס. ושבוע הבא, יום רביעי, זה יום הזיכרון, ויום חמישי זה יום עצמאות. ומסתם אין שיעורים. שבוע אחרי זה, אגב, גם לא יהיו שיעורים, זה בגלל שאני לא נמצא. אז רק שבוע אחרי אני צריך להשתים. רק שתי הרצאות צריך להשתים. עקרונית, כן. מעשית, אני גם משתדל ללכת קצת יותר לאט. אז הייתי שמח להוסיף עוד זה. עכשיו, זה בנוסף לעובדה שכמו שציינתם נכון, ואני לא מתחמק מאחריות, בעצם עוד לא עשינו אף תרגול בקורס הזה. חלקו אני... זאת אומרת, אתם קיבלתם תרגילים ואתם רובכם, מניח רוב מי שיושב פה גם פתר אותם, והרוב פתרו אותם בסדר גמור. ואחת הסיבות שלא עשיתי תרגילים זה כי אני, לא יודע, רציתי להיות סופר נחמד ולתת גם למי שצריך אקסטרה זמן, פסח או משהו כזה, להשלים תרגילים. אבל אני כן מרגיש שזה קצת פוגע במי שכן מגיש את התרגילים בזמן, ולמרות שאני לא... מקרב מי שמגיש את התרגילים, אני לא נתקלתי באיזה בעיות מיוחדות. מקווה שזה לא הולך להימשך הרעש הזה. אני לא נתקלתי באיזה שהן בעיות מיוחדות. רוב מי שהגיש את התרגילים, הגיש אותם ופתר אותם בסדר גמור, ומי שבא לשאול אותי, אני חושב שכל מי ששאל אותי יכול להעיד שקיבל תשובות. אז אני עדיין חושב על... זה עדיין לא פותר רק אף אחד מאיתנו, בטח שלא אותי עם אחריות גם קצת לתרגל ולעבור על השיעורי בית. כן. לגבי התרגולים, אני לא חושב שצריך, זה לא מה שלתרגול צריך לפתור את שיעורי הבית. התרגול הוא פשוט איזשהו מטפך בין החומר התיאורטי בהרצאה לבין השאלות האמיתיות. ככה זה בכל הקורסים, כן? נכון, גם פה אגב, זה לא שונה מזה. שזה השאלות בבית, אתם מקבלים אותם, הם נועדו לתרגל את החומר שלומדים בשיעור. לא, זה לא, אני אומר, גם אם אין תרגול... תרגול לא אמור לפתור את השיעורי בית, זה משהו. התרגול לא בהכרח פותר את השיעורי בית, אבל זה אומר לי, השיעורי בית קודם כל נותנים לכם פידבק אם אתם בסדר, ולי פידבק עד כמה אתם מבינים את מה שאני אומר. התרגול, אם יש איזושהי בעיה, אני מזהה שיש איזשהו נושא שאנשים מסתבכים איתו, אז אני יכול להשקיע יותר זמן בלפתור בעיות בנושא הזה. אבל בגדול, כן, זאת אומרת, חלק אם... אינהרנטי, אינטגרלי ומהותי מהלימוד נעשה בבית על ידי פתרון של תרגילים או בספרייה, כמו שאני המלצתי וממליץ לכולם להיות. לשבת ולקרוא את החומר בספרים, להבין אותו, והאינדיקציה שלכם שאתם מבינים אותו זה כמובן שאתם פותרים את התרגילים. כן. אבל למה אפשר לעשות תרגול לפני שהתרגיל עולה? לדוגמה, אם למדנו על פארלל טרנספורט, יכולנו לעשות בתרגול דוגמה, ואז לקבל את התרגיל ולעשות דוגמאות אחרות. עניין של דוגמה. אפשר עקרונית, כן. לא, ואז זה לא בעיה עם זה שיש אנשים שצריכים אקסטרה זמן. עקרונית, מה שאת אומרת הוא נכון, אפשר לעשות את זה. זה מה שקורה. אבל אני שולח אתכם, אני שולח אתכם לספר לעשות את זה לבד. כיוון שלא הוצמד פה מתרגל, אז המתרגל זה אני בעצם. אני יכול לעשות את זה, אני עדפתי לעשות דברים אחרים. עכשיו, אני אין לי בעיה לעשות את זה, אני יכול לעשות את זה, אני שלחתי אתכם, יש ספרים שלמים, לא אחד ברח, יש ספרים שלמים שנועדו לתרגולים, יש ספר אחד ספציפי שאני הצבעתי עליו, ואני ממליץ לכולם ללכת ולעבוד עליו. שוב, שורה תחתונה, צריכים איכשהו לפתור את הבעיה הזאת. האפשרויות זה או שאני אדבר יותר מהר, או שאני אדלג על חלק מהחומר, שחומר היחידי שאני יכול לדלג עליו וזה נורא חבל, זה יגלי כבידה. או שפשוט צריך להוסיף קצת עוד זמן של שיעורים ותרגילים, ומבחינתי זה בסדר. עושה את זה בשמחה ובאהבה. אפשר לציין, זה לא מפריע לאף אחד מחר, להשאיר את ההרצאה עצמה. צריך הסכמה של 100% מהסטודנטים. מבחינתי זה אפשרי, אם מבחינתכם זה אפשרי, אז מבחינתי זה אפשרי. מספיק שאחד יגיד שזה לא מתאים, זה לא יקרה. יש פה מישהו שזה לא מתאים? בוא נכון גם לחשוב. אם זה מתאים לכולם, 100% מכל מי שנמצא פה, אז בסדר מבחינתי, שנעשה מחר הרצאה ב-12. אז יהיה הרצאה ב-12-2, ואפשר גם להיפגש יותר מאוחר בערב, נניח. זהו, אפשר, אם עושים בערב, אז אפשר לרגעים בערב. להמשיך, או חמישים ערב, זה יותר נוח.
אפשר, אבל אני לא הכנתי שום דבר לתרגיל היום. אתם רוצים לתרגיל למחר, אז כן. שבוע הבא בכל מקרה לא יהיה תסגמה, יום הזיכרון. זה בכל מקרה לא תהיה, לא יהיה שום יום הזיכרון ויום עצמו. ושבוע אחרי זה גם לא יהיה, כי אני לא נמצא בארץ. ואחרי זה אני העדפתי לעשות ביום... בימי שני אחרי הצהריים, לעשות את ה... עוד המשך. יום שני הייתה בעיה, אתם סימנתם כאן והדף הזה נמצא אצלי. לא, הדף נמצא אצלי, אתם סימנתם שבשלוש פנוי, אבל זה השתנה, אבל הבנתי שזה משתנה בחזרה. עכשיו אחרי הסכמי. לא, אבל הבנתי שזה לארבעה שבועות, שזה יותר. יש קורס שנקרא סמינר ויש שבועות שיש אותו ויש שבועות שאין. אפשר לנסות את שבועות. נראה, יש שבועות שלושה שבועות. אבל בדיוק שלהם נגמר, למה? אה, זה... זה פשוט יוצא במקביל הכל במקביל. זה מת. כן. הבנתי. אז זה יום שני לשכוח מזה. מישהו סימן שהוא לא יכול ברביעי אחרי ההרצאה? כן, יש מישהו שסימן שהוא... יש פה שני איקסים ב-6, שהם לא יכולים. תראו, לא אכפת לי, אם אתם רואים שדברים השתנו, אני לא יודע, לא אכפת לי להעביר את זה מחדש, יכול להיות שגם חלק ממי שסימן לא נמצא פה עכשיו. לא אכפת לי להעביר את זה מחדש. אוקיי, תשמעו, כרגע, אז לגבי השבוע אתם אומרים אפשר לעשות שיעור מחר ב-12 עד 1 עד 2. לגבי שבוע הבא זה חייב להיות ראשון, שני או שלישי. טוב, אני אכין אחד כזה למחר. תעבירו אם יש מישהו, אם תהיה אפשרות לעשות איזה סלוט בראשון, שני או שלישי, אז נעשה. ואני אכניס גם, מתחיל להכניס גם יותר שיעורי תרגול חזרה. למרות ששוב, אני חושב שהתרגילים זה בעצם תרגול חזרה. רק שתקבלו מושג, אנחנו די קרובים לסוף של החלק המתמטי הכבד. היום עוד הולך להיות הרבה מתמטיקה, אבל מהשיעור הבא אנחנו בעצם בונה בהדרגה, אנחנו בונים את משוואת השדה של... בונים את הכלים שמאפשרים לנו לכתוב את משוואת השדה של איינשטיין. להבין מה כל דבר שם אומר, ואנחנו נכתוב אותה, אני לא חושב שהשיעור הזה, אבל בשיעור הבא, ואז אנחנו נתחיל לפתור אותה. ואז אתם תראו שהדגש של הקורס הופך להיות מדגש יותר מתמטי, מדגש יותר פיזיקלי. להבין איך כל המתמטיקה הזאת יושבת בתוך מה שאנחנו באמת רואים ומה שאנחנו באמת מגדים. אז אני אכין עוד אחד כזה למחר, אנחנו נפגש מחר ב-12. עוד שזה... אם יש לי מישהו בעיה, אז תגידו לי את זה. נראה לי כדאי שתשלח מייל מהם, ואז גם אם אנשים שלא פה, ישלחו לכם את השלם. בסדר, נשלח לכל הקבוצה. טוב, כמו שהזהרתי אתכם, היום אנחנו עוד הולכים לעסק בקצת מתמטיקה. אלגברה קצת מעצבנת. מעצבנת הכוונה היא שאתם צריכים לעשות את זה במעט. זה מה שזה אומר, אני אעבור איתכם על כמה דברים, יהיו כמה דברים שאני קצת יחפף פה ושם. הסיבה היא לא כי אני יחפיף מיק, אלא כי אני לא רוצה שתיכנסו לכל מיני פינות מתמטיות שבפועל הן לא כאלה קריטיות מבחינת ההבנה. אז אני כן אתן לכם את זה כשאתם תראו את התמונה, אבל שתבינו מה קורה, אבל אני לא הולך להיכנס לכל הדקויות המתמטיות. ויהיו כמה דברים שאנחנו נעשה אותם, בוא נאמר, קצת מהר, ואתם תצטרכו לחשוב עליהם בבית. בסדר? הקורס הזה בדרך כלל זה קורס שנועד להפן מחשבה בבית. טוב, דיברנו על קורבצ'ור, על הקומיות. חזרה. קומיות. השאלה שאנחנו בעצם שואלים זה איך אנחנו יודעים אם מרחב מסוים הוא עקום או שטוח, ומה זה בכלל מרחב קום. כל זה בלי לצאת מהמרחב. אין לנו אפשרות לצאת מהמרחב. נחשוב, אתם יודעים שכדור הארץ הוא... אם אני מסתכל על קליפת כדור הארץ, כי המרחב דו-ממדי, אנחנו יודעים שהוא מרחב שהוא לא שטוח, מרחב שהוא עקום. ובינינו יודעים את זה, יש אנשים שכנראה עדיין לא יודעים את זה, לא הפנימו. הדרך הכי קלה זה לקחת אסטרונאוט, לשלוח אותו בחללית, או לשלוח חללית עם מצלמה שתעשה סלפי ותראה שכדור הארץ הוא עקום. אבל אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אנחנו לא רוצים להשתמש בטכניקה הזאת, אלא אנחנו רוצים להשתמש רק בדברים שהם נמצאים בתוך המשטח.
שוב, הסיבה היא, אנחנו חושבים על כדור הארץ, בני כדור הארץ, כמשטח דו-מימדי שנמצא בתוך עולם תלת-מימדי. אבל אם אנחנו חושבים על היקום, אין לנו שום אפשרות לשלוח חללית מחוץ ליקום בשביל לבדוק מה, איך הוא נראה מבחינה ביומטרית טופולוגית. אז אנחנו מחפשים דרך, בלי לצאת מהיקום שלנו, להבין מה, הגיאומטריה שלנו, ואתם תבינו בהמשך, לקראת סוף הקורס, למה זה מעניין, למי שלא השתכנע שזה מעניין. אז אנחנו הגדרנו את הדבר הזה שנקרא פארלל טרנספורט, העתקה המקדורית. זה פשוט לקחת וקטור, בעצם מה שאתם חושבים, לקחת וקטור ולסחוב אותו בצורה שהוא מקביל לעצמו על איזשהו רישום, על איזשהו ריקוב. אמרנו שהתוצאה הסופית, במקרה הכללי ביותר, תהיה תלויה בפס שאנחנו מחר. אנחנו לא יכולים לראות את זה במרחב שטוח. במרחב הדו-ממדי, במרחב שטוח אין ממדי כלשהו, המסלול שאנחנו בוחרים לא משנה כלום. כן, נבחרת המסלול הזה או שנבחרת המסלול הזה, אני עושה פארלל טרנספורט, אני אקבל בדיוק את אותו דבר. אגב, כן, יש לכם בעיה יפה למי שעדיין לא סיים לפתור אותה, בשאלה שלכם מה קורה אם המרחב הוא בצורה של טופס, אתם עושים פארלל טרנספורט. צריכים קצת לחשוב על זה. מרחב שהוא אוקלידי שטוח, אז מקבלים את אותו דבר, מרחב שהוא כדורי, אנחנו לא מקבלים את אותו דבר, זה תלוי במסלול. אז אנחנו רשמנו את משוואת הטרנספורט של וקטור V. אמרנו D, השתמשתי ב-D גדול, D, V ו-D למדה, מיו, למדה זה V, פשוט D, X, סיגמה, D למדה, V, מיו, סיגמה, פשוט D, V, מיו, למדה, גמא, מיו, סיגמה, רו, D, סיגמה, D למדה, מירו, שווה לאפס. זו משוואת הפער לטרנספורט של וקטור. וכמובן על טנזור כלשהו אנחנו נוסיף על כל אינדקס עליון, אנחנו נוסיף עוד גמא, ועל כל אינדקס תחתון אנחנו נוריד גמא. בסדר? עכשיו אנחנו הגדרנו קורבת שלו, אמרנו קוריות. מה שזה קצת קשה איתי. אמרנו, איך אנחנו יודעים אם מרחב הוא עקום או לא? אנחנו עושים איזשהו טריק שבעצם נראה ככה. אנחנו לוקחים וקטור, אנחנו פשוט מזיזים אותו בעיגול, במסלול שהוא סגור. עכשיו, מה זה המסלול שהוא סגור? אני בוחר, אני מתחיל לאיזושהי נקודה, 0, 0. אני מגדיר שני כיוונים. כיוונים אני מגדיר על ידי וקטורים. אמרנו, וקטור זה בעצם נגזרת כיוונית. אז יש לי שני וקטורים, A, מיו ו-B, מיו. ואני פשוט לוקח את הוקטור, איזשהו מרחק אינפיניטיסימלי, לאורך הוקטור A, U, לקח אותו עד לדלתא A, 0, ואז לאורך הוקטור B, U, דלתא A, דלתא B, לוקחים איזשהו וקטור, V, ואנחנו עושים לו פארלל טרנספורט, אם אתם עושים לזה, ובודקים מה קיבלנו. משווים את הוקטור בסוף עם הוקטור בהתחלה. אז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים וקטור דלתא V, אנחנו יודעים שהוא צריך להיות ליניארי, הכל פה אינפיניטיסימלי, הוא צריך להיות ליניארי בווקטור ההתחלתי, צריך להיות ליניארי בווקטורים שבחרנו, ב-A, U ו-B, U, A, U, B, U,
דלתה V צריך להיות תלוי גם בדלתה A ודלתה B. ומה שנשאר, אנחנו פשוט קוראים טנזור, טנזור הקנומיות, R, O, סיגמה, מיו, ניו. רק מהציור הזה, בלי להיכנס לשום פרטים, זה ברור לגמרי שהטנזור הזה הוא אנטי-סימטר. אם אני הולך כיוון הפוך, אני אקבל שינוי של דלתה V הפוך בסימן. כן. למה ברור פה שזה ליניארי? מה? למה מכיוון שאני לוקח את הכל בתור אינפיניטי סימן. שלא? פשוט בחרתי שני וקטורים לא מקבילים, ואני לקחתי מרחק אינפיניטי סימן. בסדר? בסוף אני לוקח את הכל לאפס. בסדר? שוב, כל מה שאני אומר, תזכרו לנו דיון על הנושא הזה של יריות, על מניפולד. בעברית אנחנו מתעסקים עם מרחבים שהם מתנהגים יפה. זאת אומרת שלוקלי הם נראים אוקלידים, אבל גלובלית הם לא. אני לא מתעסק עם מרחבים קוצים, שפיצים, כל מיני דברים מסוגלים. נכון, תכונה לוקלית בנקודה הזאת, נכון מאוד. אבל אתה יודע, אין לי פה איזה שפיץ באמצע, לכן אני יכול לקחת פה משהו אינפיניטי סימן. בסדר ראשון, הפונקציה מתנהגת יפה, אין פה איזה משהו שהוא, זה לא קיפוד עם קוצים. זה יכול להיות עיגול פה, ואז זה ישר. יכול להיות, הרבה דברים יכולים, אבל זה סמוס, זה חלק. כמו שאתה עושה זום אין לנקודה, אתה יודע, אינפיניטי סימן, כמו שאתה מתקרב יותר, זה נהיה יותר ויותר ישר. בדיוק כמו בני כדור הארץ, כן, אם אתה פה, מסתכל רק בתוך הכיתה הזאת, אם אתה נמלה שיושבת כאן, אתה לא תדע שכדור הארץ הוא הכול, אין לך דרך לדעת. אלא כן, אתה נמלה סופר חכם. כן. גם בטבע באמת כל האובייקטים נהגים מספיק טוב. אנחנו מאמינים שם. כאילו גם אור שחור. נגיע לחורים שחורים. אחרי שאני מדבר על משוואת איינשטיין, נתחיל לדבר על פתרון של משוואת איינשטיין. כן. זה אחד ההבדלים בין יחסות כללית קלאסית, שזה מה שאני מלמד אתכם פה, וקוואנטום גרביטי וכל מיני כאלה. אז אנחנו לא הולכים למקום קוואנטום גרביטי, אנחנו פה נשארים גם לא עוזרים, זה לא כל מיני דברים שצומחים מזה אחר כך. אנחנו פה נשארים בעולם של יחסות כללית קלאסית. תרצה, אני אזכיר את זה קצת, יהיו כמה נקודות שאני אגע בזה בהמשך. אבל אני ממש לא הולך ללמד את זה. לא. טוב, עכשיו אמרנו, אני אשים לכם את הפיתוח של זה, אני לא עשיתי את הפיתוח הזה, אתם מוזמנים לעשות אותו בבית, אני עשיתי תרגיל שאומר דומה, אני פשוט לקחתי את הקומוטטור, לקחתי שני נגזרות קו-וריאנטיות, דלתה מיו, דלתה נו, פשוט לגעת את הקומוטטור, לקחתי את הוקטור, חישבתי מה קורה כשאני מעביר את הוקטור לפה, פה, פה ופה, לקחתי את ההפרש והראיתי ש... דלתה מיו, דלתה מיו, ואיזשהו וקטור וירו, זה פשוט R בו סיגמה מיו מיו וסיגמה. כש-R בו סיגמה מיו מיו, פשוט B מיו. גמא רו מיו סיגמא רו די ניו גמא רו מיו סיגמא ועוד שני גמא, גמא רו מיו למדה גמא למדה מיו סיגמא פחות גמא רו מיו למדה גמא למדה מיו סיגמא. הדבר הזה נקרא רימן טנזור. של ברטארד רימן, שהיה סטודנט, דוקטורנט של גאוס. טוב, עכשיו כמה הערות. עכשיו שעד כאן נראיתי לכם את זה שבוע שבוע. לפני הרבה שבוע. לפני חג הפסח. אמרנו, יש פה כמה דברים מאוד מעניינים. א', אני לא הראיתי לכם שזה בעצם שווה לזה, אבל אתם יכולים או להאמין לי או לעשות את זה בעצמכם. זה דבר ראשון. דבר שני,
כל הדבר הזה לא נראה טנזורי, כלל ועיקר, כן? יש פה איזשהו ביטוי די מעצבן, שכולל את ה-Fine Connection, כן? את גמא, בית הנגזרת הראשונה של גמא, כשכל אחד מהאיברים פה בנפרד הוא ממש לא טנזורי, אמרנו שגמא בעצמו לא טנזורי, אבל איכשהו, באופן קונספירטיבי משהו, כשמחברים את זה בצורה כזאת, מה שמתקבל זה טנזור. אוקיי? מפה גם ברור, הוא פשוט על ידי הצבא, כן, הוא מיד האנטי-סימטריות של שני הדברים האחרונים, לפי ניו וניו, הוא מיד הפך פלוס הפך למינוס. זה ברור לגמרי שזה אנטי-סימטריה. עוד משהו... כן, הדבר המהותי האחרון לזכור זה ש... את גמא אנחנו הראינו שאנחנו קיבלנו מהמטריקה. את המטריקה והנגזרת הראשונה של המטריקה, נכון? והמטריקה ההפוכה. כולם זוכרים איך מקבלים את זה. נכון? כן. אז פה יש לנו את ה... בעצם בשביל לקבל את הרימן טנזור, אז לקחנו את המטריקה, גזרנו את הפעם אחת וגזרנו את הפעם שנייה. זאת אומרת, בעצם כל האינפורמציה על העקמומיות של המרחב בעצם נמצאת כבר במטריקה. באיזושהי צורה ככה coded in שאנחנו יכולים לשלוף אותה משם. אבל שוב, זה נגזרת שנייה של המטריקה, עם המטריקה הפוכה, זה יחסה. אבל עדיין אפשרי, זאת אומרת, אין שום בעיה היום, אתם פשוט לוקחים את המטריקה, שמים אותה במחשב, מבקשים ממנו, תגיד לנו מה רימן טנזור, תקבלו את זה מיד. בסדר? או שתעשו את זה ביד, מה שאני עשיתי כשהייתי סטודנט. טוב, דבר, לא סתם אמרנו את זה או לא, כן, את זה כמובן אפשר להכליל לקונוטטור של שתי מגזרות קובריאנטיות של כל טנזור, כן? הכללה היא די ברורה, כן, על כל אינדקס עליון אנחנו נקבל פה פלוס, על כל אינדקס עליון נקבל פה מינוס, ככה ש... נשום את זה, מסודר. קומוטטור בין שתי נגזרות קובריאנטיות, דלתא, נבלה רוב, נבלה סיגמה, של איזשהו טנזור X, U1, UK, N1, NL, כל אינדקס עליון יהיה לנו פה פלוס, R, כל אינדקס תחתון יהיה מינוס. אני הולך לוקח לכם את זה, אבל זה אמור להיות לכם ברור בשלב הזה שזה לא בדיוק מה שקורה, ולא זה פשוט תחזרו על השלבים של... לא, זה פשוט R, U1, למדה, או סיגמה, X, למדה, U2, U1, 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 U2, למדה, או סיגמה, X, U1, למדה, U3, UK, U1, U1, ונאללה, כן, פחות, למדה, U1, או סיגמה, X, U1, UK, אז למדה, מושתיים, ניאל, פחות R, למדה, מושתיים, או סיגמה, X, מיוחד, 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 למדה, משלוש, ניאל, וכן הלאה. כן. צריך להיות כאילו, אני חושב שזה היה כאילו להציג את ההגדרה שאני אגזור את הקובריאנטים, ואז לקבל צברים. תציג את ההגדרה, אתה תקבל את זה. כמו שאני פיתחתי את זה, נכון? פשוט עשיתי את זה ברוט פורס, נכון? תעשה את זה או שתאמין לי, אתה יודע מה, אל תאמין לי, תעשה את זה. כדאי לך. זה מאוד מסוכן לנו. טוב, בעצם זה אומר שאם הרימן טנזור מתאפס, הנגזרות הקומוטטיביות, קומוטטיביות. בסדר? סליחה? מה? מה אמרת? אמרתי, כן, הרעש פה זה נורא.
אמרתי שהמשמעות היא שאם הרימן טנזור מתאפס, הנגזרות הקוברנטות הן קומוטטיביות. זה לא? אגב, זה עובד. אני חושב שכן. אני חושב שכן. טוב. למה חשוב לנו הטנזור רימן? בגלל המשפט הבא. אני לוקח אותו רק באופן חלקי. אני לוקח אותו באופן מלא, אבל קצת אין לו את זה. תנאי הכרחי ומספיק. מרחב, שהמרחב שטוח, כלומר G מיו ניו של X אקוויוולנטי לאטה מיו ניו. במובן הזה שאנחנו תמיד יכולים לצאת טרנספורמציה של קואורדינטות, הוא מה? מהו התנאי הכרחי ומספיק? וויילד גס. אחד ו... יש עוד משהו. יש שני תנאים? תקרא את הסיכום שלי. עכשיו, אני כבר חשבתי כשהכנתי את זה. יש לנו את הסיכומים, זה לא חשוב. אתם רוצים שאני לא אתן לכם את הסיכומים? לא. לא, זה בסדר. לא, אתה שואל מה זה המציאות הזאת, כאילו חשבנו על זה, אבל זה נמצא מולי. קודם כל, אם קראתם את הסיכומים לפני השיעור, זה מצוין, זה מה שביקשתי מכם לעשות. הרעיון זה שלא תקראו אותם תוך כדי השיעור. הרעיון זה שתוך כדי השיעור אתם תשאלו אותי ולנהל דיאלוג. אתם צריכים לקרוא אותם לפני, צריכים לקרוא אותם אחרי. ואיך שקראתם אותם לפני זה מצוין. אבל תוך כדי אתם צריכים כבר לדעת. או לחשוב. שני התנאים הכי מצליחים ואחד שני. נכון מאוד, כן. אז שני התנאים. בדיוק, מה קורה טוב? לא, אז מי קורה טוב? השאלה אם את מבינה. זה החלק הראשון. אוקיי? אגב, לקחתי את זה מכל מיני מקורות, ואגב אני כותב מאיפה. אז אתם מוזמנים לגשת למקורות, לספרים, ולקרוא שם יותר לעומק. אני שמתי פה את מה שאני חושב שהוא הכי רלוונטי. אתם מוזמנים להעמיק בכל אופן. כן, אז התנאי של הכרחי ומספיק שהמרחב הוא שטוח, של G אקוויוולנטי, זה שכל הרכיבים של הרימן טנזור מתאפסים בכל נקודה, ושתיים, שיש לנו אחד תארכים עצמיים, שלושה חיוביים ואחד שלילי. זה נחל, אנחנו נכנסים פה ללמד מוצא את החיים. למה זה שני? למה זה שני? תחשוב. אבל כל זה רק אתה מדבר על מרחב ארבע ממדים, מרחב שאתה לא צריך שהוא יהיה... אני תמיד מדבר על מרחב ארבע ממדים. למעשה כאן אני לא צריך את זה. ברגע שרשמתי את זה ככה, אז כן, זה ארבע ממדים. לא, אבל גם בשני, אתה רוצה ערך עצמי שני, זה לא זמן. נכון, רשמתי מרחב מינקובסקי, זה נכון. נכון, זה הגבלתי את עצמי למרחב ארבע ממדים. נכון, אם אני רוצה מרחב אוקלידי, אז אני לא צריך את הערך עצמי שלי. אבל אני כבר מכניס פה פיזיקה קצת. בסדר? אנחנו יודעים שמרחב שטוח ביקום שלנו, כפי שאנחנו מבינים אותו, הוא ארבע ממדים. ‫אני חושב את הטרניה, ‫היא לא הופך את הסימן של הטרניה. ‫אוקיי? ‫תזכיר לי את זה, ‫תזכור שנדבר על חורים שחורים. ‫יש כל מיני דברים ‫שאתם שמעתם עליהם, ‫אז white hole, white holes וכאלה. ‫תזכיר מה? ‫-תזכיר את זה. ‫כשנדבר על חורים שחורים, ‫שזה לא עוד כל כך הרבה זמן, ‫לא עוד הרבה שיעורים, ‫זה חודש עד שנגיע לשם, ‫יש לנו הפסקה באמצע. אבל כן, אז אנחנו תרצה לדבר על זה קצת. עוד שיש מספיק מה להגיד על חורים שחורים, קלאסי. בסדר, אז אמרנו ככה, התנאי זה שכל רכיבי טנזור, רימן, מתאפסים בכל נקודה. שתיים, זה שלמטריקה שהיא מיוניו, שלושה ערכים עצמיים חיוביים ואחד שני. כל אחד זה תנאי מספיק או ש...
שני, רק שני. שניים, מספיק וכך, ביחד. אמרנו, כל רכיבי הטנסור, בכל נקודה מתאפסים. אין פה בכל כיוון, יש לי מרחב. R הוא טנסור. זה שהגעתי אליו על ידי זה שעשיתי שם קורוטציה של נגזרות, סבבה לי. בסוף זה טנסור. זה כבר, כל זה כבר נמצא בתוך הטנסור. זה מה שיפה. תכף אתה תראה את זה. בסוף היום אתה מקווה שתבין את זה יותר טוב. כל האינפורמציה על כל מה שקורה במרחב כבר נמצאת. כן. שאמרת שהם שניים ביחד, אז יכול להיות שתגיד מה הטנסור יהיה 0 במרחב, אתה מתכוון עם הערכים העצמיים, זה לא שלושה חיוביים ואחד שלילי. הוא יהיה שטוח, אבל הוא לא יהיה מינקובסקי. אוקלידי, זאת אומרת, אם הכל חיובי זה יהיה אוקלידי. עם שניים חיובים ושניים שלילים, אין לי מושג איפה לא חשבתי על זה. אני לא יודע. זה להיכנס לכל מיני, זה בדיוק להיכנס לכל מיני פרטים ש... לא עוזרים לנו להתקדם. אם אתה מבטש בתרגיל, אני חושב שמרחב הוא שטוח, עשרים את טנסור. איך שהוא מתאפס, זה מספיק טוב, זה של המטריקה, יש ערכים חיוביים ושליליים, אתה כבר תראה לבד. בסדר? אתה יודע, אני מבקש ממך להוכיח את רימן טנסור בארבע ממדים, לך זה לא שאלה למבחן. אתה לא תביא לנו את זה לפעמים. אה? אולי? לא יודע. כשיש את הגאוס קוב שאולי, אולי נראה את זה. זה תלוי כמה ישרה עליי הרוח. אז השאלות נורא יפות, אבל כן, זה ככה מצוין. כמו עסוקים. לא. לא לעשות כל... זה לא חושב מיליון דברים. נכון, זה להבין. אגב, אתה לא יודע כמה ממדים יש. אין פה כל כך הרבה דברים, תכף נדבר על זה. טוב, אתם קצת מקדימים את המאוחר, ואתם יותר מדי מבקים. עוד יודע שכל מה שאתם אמורים לעשות בסמסטר זה ללמוד את עסוק כללי. אתה לא מבנתם את הראשון. יש לו עושה את זה פרייר. טוב, הנססר, כן, הכרחי ומספיק, כן, הכרחי הוא די ברור, כן, עם G אקוויבלנטי ל-mu, אבל הכרחי זה ככה, כן? זה הכרחי, כן, עם G הכרחי, ומספיק זה הפוך, כן, זה שאם זה מתאפס, אז זה מספיק. אז ההכרחי הוא די מוכן לאלה. אם יש לנו נקודה, ישנה נקודה, ישנה קורדינטות, ישנה קורדינטות. D סיגמה G מוניו שווה ל-0 בכל נקודה. ברור שנמכר שגם ה-O-Mu Sigma, O-Mu Ni שווה ל-0 ולכן היא Sigma שווה ל-0 ולכן ברור ש-R שווה ל-0 אם המטריקה שטופה, אז הרימן טנסור ההפוך זה טיפולת יותר מורכב. ההפוך זה אומר שכל הרכיבים מתאפסים בכל נקודה. עכשיו אני רוצה להראות שהמטריקה היא באמת שטוחה. הדרך לעשות את זה זה בעצם לבחור בסיס ולהראות שאני יכול להעביר את הבסיס הזה מכל נקודה לכל נקודה. זה ברור. עכשיו אני רוצה את ההפוך. אני רוצה להגיד לך, אוקיי, R הוא R מתאפס, כל הרכיבים של R מתאפסים, ואני רוצה להוכיח שזה אכן מראה ש-G אקוויבלנטי ל-eta. אוקיי? אז
זה טיפונת יותר מורכב, ואני גם לא אתן לכם כל הוכחה, כי יש באיזשהו קטע מתמטי קצת מעצבן ש... לא יודע, פשוט לא בא לי להיכנס לזה, ואני בעיקר אני לא חושב שזה משהו שהוא חיוני, ומי שרוצה פשוט ילך לספר, אני כותב לכם איפה אפשר לקחת את זה ויקרא את ההוכחה המלאה. אז אני אתן לכם את הסקיצה של ההוכחה. הסקיצה של ההוכחה אומרת, טוב, בואו ניקח איזושהי נקודה. זה הכרחי. עכשיו בואו נראה את המספיק. סקיצה. הסקיצה של ההוכחה היא שאני לוקח, ניקח נקודה. P. ואני יודע שהיא לוקלית, G מיום מיום שווה לאטה, ולכן אני בוחר בסיס G מיום מיום שווה לאטה, נבחר בסיס, שאני קורא לו E, ואני תמיד יכול לגלות את זה בצורה כזאת ש-G סיגמה רו E מיו רכיב הסיגמה של הבסיס E מיו רו והנקודה P זה את המיו על ידי בנייה. עכשיו, בחרתי את הנקודה הזאת P, עכשיו אני אעשה איזשהו פארלל טרנספורט מהנקודה P לנקודה אחרת Q. בניתי פה איזשהו בסיס E מיו ואי עכשיו אני אקח את הבסיס הזה ואני אעשה לו איזשהו פרלל טרנספורט לנקודה אחרת Q שנמצאת ליד Q. עכשיו הקצ'ו, בגלל שאני יודע לבצע פרלל טרנספורט לנקודה Q, הקצ'ו שאני יודע שהרימן טנזור מתאפס ולכן הפארלל טרנספורט לא תלוי במסלול. אני יכול לבחור איזה מסלול שאני רוצה להגיע, כי זה מה שקורה שפה ש-R מפיק משהו. ברגע ש-R מתאפס, אז הקטטור מתאפס, אני יכול לבחור איזה מסלול שאני רוצה. זהו, התוצאה אינה תלויה במסלול. אני תמיד יכול לשאול, אני יכול לשאול את אותה משוואה בנקודה Q, G סיגמא רו, E סיגמא, E מיו סיגמא, E נו, O, נקודה Q שווה לעת המיו נו. וכל מה שאני רוצה זה להוכיח שהוקטורים האלה הם בעצם קואורדינטות בסיס. כל נקודה במרחב שלי. Okay? בשביל להראות שהם קורנטות בסיס, כל מה שאני צריך לעשות זה להראות שהקורנטטור שלהם מתאפס. למה היית צריך את הפארלל טרנספורט? כאילו אני מבין שאתה יכול לקחת להגיד שזה פה, אתה מעביר מהפארלל טרנספורט עם המחפר, ושמרת על אותו. נכון. אבל למה לא היית יכול לעשות את זה? למה אני צריך? היית יכול לעשות את זה בבנייה, כמו שעשיתי בנקודה P, לעשות את זה בבנייה? אני רוצה להראות שזה אותם וקטורים. אני רוצה להראות או שאני יכול לבנות בסיס בכל נקודה, אבל זה יהיה בסיס אחר. אני רוצה להראות כאילו שהם כולם קשורים. בדיוק, אני רוצה להראות שאני מזיז אותם, זה לא משנה כלום. אוקיי? אז פה אני נזקקתי, כאן אני נזקקתי להנחה שה-R מתאפס, שאני יכול להעביר אותם ולא משנה מה המסלול, אני עדיין אקבל את אותם. עכשיו, איך אני יודע שהם בסיס? בסיס קואורדינטור, אני צריך שהקומוטטור יתאפס, E, U, E, U, שווה ל-0. וואו. בעצם אני צריך להראות שאם זה מתאפס, אז וקטור מביאים בסיס.
אתה יודע שאם יש לך וקטורי בסיס, הקומוטטור שלהם מתאפס. בסדר? בסיס קואורדינטות, כן? בסיס קואורדינטות זה אמרנו שזה נמצא כאילו... כן, מה שאתה רגיל בבסיס האוקלידי, X, Y וזה, כן? אתה יודע שהקומוטטור שלהם תמיד מתאפס. בסדר? מה שאני רוצה פה זה בעצם, בשביל להראות שזה בסיס, זה אותו דבר. עכשיו, הבעיה שאני רוצה להראות את ההפך, אני רוצה להראות שאם הקומוטטור מתאפס, אז זה בסיס. אוקיי? עכשיו את זה, זה השלב שאני לא הולך להראות לך. יש משפט במתמטיקה, בגיאומטריה דיפרנציאלית, שנקרא משפט פרובינוס, שמראה בדיוק את זה. זה נכון, עקב על ידי משפט פרובינוס, פרובינוס תיאורי. את זה אני לא מוכיח לך, אומר לך שאני קצת אצ'קמק פה, אבל זה הרעי. אז כאילו יש פה שתי חלק אחד, אמרתי לזכות הפער על טרנספורט, כי כאילו שזה אותו בסיס כל עבודה, ואז החלק השני, אתה אומר, אני רוצה להוכיח שזה כמו בסיס סופלידי, לקומוטטור של אפס, ואתה לא מוכיח. בסיס קורדינט, נכון, בדיוק. ואת זה אני לא הוכחתי לך. לא כי אני עצלן, כמו כי אני חושב שזה ייקח אותנו ל... לדברים שאנחנו לא צריכים, כי בסוף אנחנו עוסקים בפיזיקה וזה ייקח לנו יותר מדי עמוק למתמטיקה שהיא לא באמת חיונית להבנה של מה שאנחנו רוצים. ואם זה מסקרן אותך, אני מפנה אותך אם אתה קורא את, את הסיכומים שלי, סבבה, אני מפנה אותך שם על הרפרנס ששם אתה יכול למצוא את ההוכחה המלאה של זה. אגב, נדמה לי שהיא מופיעה בעוד איזשהו ספר או שניים, ספר של קארול, ככה נושא את זה קצת אחרת. אני לא יודע אם הוא נותן את ההוכחה המלאה של המשפט. אני לא זוכר. נדמה לי שאולי באחד האפנדיקסים הוא נותן אותה, אם אתה מעדיף את הספר שלו. טוב, זה מספיק. עכשיו אני רוצה... זה מספיק. לטובת העניין, המשפט הזה... דווקא זה מה שחשוב שנזכיר לי, אבל זה כמעט מובן מאליו. לא היינו מתעסקים איתו לעשות את זה. עכשיו אני רוצה להיכנס לעוד תכונות של הטנסורים, תכונות שהן כן חשובות לגבי שקשורות לנו, וקצת גם יעבור לשאלות שלכם לגבי מה קורה כל מיני ממדים. אז תכונות אלגבראיות של טנסורים. ונעלם. כן, כך נבחל. טוב. תכונות אלגבראיות של טנסורים. דווקא זה כן משמעותי. יש פה הרבה אלגברה, אבל זה אלגברה חשובה. אני רוצה לעשות עכשיו דיון כללי של טנסור רימן ב-N מימדים. במרחב N מימדים. הכל חשוב, אבל זה שימושי לנו גם למה שאנחנו נצטרך. כמה רכיבים יש לטנסור רימן? במרחב אין ממדים. אין ברביעי, נכון? טנסור רימן. טנסור רימן. יש... למה? אין... מה? מה למה? יש אין ברביעית רכיבים. יש... אין ברביעית... אוקיי, כי יש ארבעה אינדקסים. למה? כי יש ארבעה אינדקסים. נכון. במרחב האין ממדי, כל אינדקס יכול להיות מי... 0 עד n מינוס 1, סך הכל יש לנו 4 בחזקת n, n בחזקת 4 רכיבים. כמה מתוכם בלתי תלויים? זה עונה לשאלה כמה אתם תצטרכו לחשב במבחן.
זה קצת פחות, כן? כי אם מרחב ארבע ממדי, ארבע ברביעית זה קצת הרבה. אבל יש הרבה מהם שהם תלויים. אז לא כולם הם בלתי תלויים, אז כמה מתוכם בלתי תלויים? זאת השאלה שאני רוצה לענות עליה עכשיו. אנחנו כבר יודעים שיש חצי וחצי. נכון, אנחנו יודעים שהשניים האחוריים, נכון, R, מיו וניו, שני האחוריים, הם אנטיסימטריים. אבל זה לא כולל תא אלכסון, אז מינוס N חלקי 2. נכון, אז כשיש לנו שניים שהם אנטיסימטריים, זה N, N מינוס 1 חלקי 2. נכון, יש לנו אנטיסימטריות, אנטיסימטריות בשני הרכיבים האחוריים, בשני ה... אינדקסים, שני האינדקסים האחרונים, נותן לנו n, n מינוס 1 חלקי 2. טוב, יש לנו עוד כמה סימטריות של הטנזור הזה, שחלקם אולי אתם יכולים לנחש מה... זאת אומרת, הצורה של... אני לא מבינה למה זה... למה מה? זה... זה לא טועה, כן. זה כן טועה, n, n מינוס 1 חלקי 2. יש לי שני, אם יש לי, תחשבי על זה שאני יכול לשים את שני הטנזורים האלה, לסדר אותם בצורה של מטריצה. אני יודע שזה אנטי-סימטרית המטריצה. אתה מדבר על, יש ארבעה אינדקסים, נכון? נכון. ובשני האינדקסים האחרונים, אם תחליף ביניהם, זה יהיה אנטי-סימטרי. נכון. אז זאת אומרת שאתה יודע, ח. אומר שאם אני רושם את שני האינדקסים האחוריים, יש לי R, Rho, Sigma ו-Nu, נכון? אני בחרתי את Rho ו-Sigma, ועכשיו אני רושם את Nu ו-Nu. עוד כל האפשרויות, אני מלא מטריצה, כן, אין על אין. אבל המטריצה הזאת, על האלכסון צריכים להיות אפסיים, ואם יש לי פה x, פה יהיה לי מינוס x. נכון? לכן יש לי סך הכל n, n מינוס 1 חלקי 2, אינדקסים בלתי תלויים, רק מהסימטריה של, של החבר האחורי. רק לבחור את מיו וניו? רק, כן, מהבחירה שלי. זה לא בחירה שלה, זה לא. לא, בואו ולא נראיתי בהם. דיברתי רק על האנטיסימטריות בשני האינדקסים האחוריים. הייתי לטפל בסך הכל. צריך לא לחיות. זה חלקי חצי n ברביעית. כפול n בריבוע אם את רוצה, כי אני צריך להוסיף עכשיו את הרו וסיגמה. בסדר? אבל תקף, לא נעשה את זה ככה, כי יש פה עוד כל מיני סימטריות שמתחבות ואנחנו רוצים למצוא אותן. בסדר? אז בואו נמצא את הסימטריות המתחבות. עוד סימטריות. כשנמצא עוד סימטריות, אנחנו... קצת מעצבן, שיש פה קצת אלגברה מעצבנת, אז אל תייחסו לאלגברה כמו שתייחסו לתוצאה. אז תוצאה ספית פה יותר מעניינת מהדרך. אז בשביל זה אני הולך לעבוד עם הטנזור שאני מוריד את כל האינדקסים. נעבוד עם... R, Rho, Sigma, Mu, Nu, שזה פשוט G, Rho, Lambda, R, Lambda, Sigma, Mu, Nu. אוקיי, עכשיו אני פשוט פותח את זה, זה מעצבן, אבל אני פשוט אעשה את זה, ואם אתם לא מאמינים לי, אז תעשו את זה בעצמכם, ואם אתם מאמינים לי, גם תעשו את זה בעצמכם, אחרת אני לא סתם מבזבז את הזמן. טוב, זה G, O, למדה, D, מיו, גמא, למדה, ניו, סיגמה, פחות D, ניו, גמא, למדה, ניו, סיגמה, ועוד... G, Rho, Lambda, Gamma, Alpha, Sigma, Mu, Gamma, Lambda, Nu, Alpha, פחות Gamma, Alpha, Sigma, Nu, Gamma, Lambda, Nu, Alpha. בסדר, הצבתי. עכשיו אני רוצה לעשות משהו ממש מגעיל. אני צריך עכשיו להציב את הגמא, נכון? הגמא זה היה G, ואז D, Mu, ואז לגזור. אני צריך לעשות את זה. שווה. אוי, זה הולך להיות מגיל. חצי, G, Rho, Lambda, G, Lambda, Tau, D, Mu, D, Nu, G, Sigma, Tau, D, Mu, D, Sigma, G, Tau, Nu, פחות D, Mu, D, Tau, G, Nu, Sigma, פחות, פחות D, Mu, D, טאו, די, נו, 1, 2, 3, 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
אני
nu d tau g mu sigma. זה הנגזרת של ה-d mu g. אני גם צריך לגזור את ה-g mu nu עם האינדקסים העליונים. אז ועוד חצי g rho lambda d mu g tau d nu g sigma tau פחות ועוד d sigma g tau nu פחות d tau g mu sigma. פחות חצי g rho lambda d nu g lambda tau d mu g sigma tau ועוד d sigma g tau mu פחות d tau g mu sigma ועוד ה-double g, g double fine connection g lambda rho גמא אלפא סיגמא מיו גמא למדה נו אלפא פחות גמא אלפא סיגמא נו גמא למדה נו אלפא. הבנתם מה עשיתי? גמא אלפא, נכון, גמא שווה חצי ג'י אלפא בטא די מיו ג'י פלא פלא פלא. אז פה לקחתי את הנגזרת, את ה-d mu g, רשמתי את זה פה. את הנגזרת של ה-g ההופכי, אני רשמתי בשורה הזאת. והדאבל גמא זה מה שנשאר לי בסוף. בסדר? אם לא, תעברו על זה. עכשיו אני מנצל את העובדה שהנגזרות החלקיות הן קומוטטיביות. אז למשל, d mu d mu ו-d mu d mu מקנצלים אחד את השני. לכן, מהשורה הראשונה, שזה זה, אנחנו נקבל חצי וזה כינסלו אחד את השני. עכשיו יש לי פה g rho lambda g lambda tau, זה פשוט delta rho tau. אז איפה שיש לי tau אני פשוט הופך אותו ל-rho. ומה שנשאר לי זה חצי d mu d sigma g rho nu פחות d mu d rho g nu sigma פחות d nu d sigma g rho mu פחות d nu d rho g mu sigma. זה השורה הראשונה. השורה השנייה והשלישית, שזה שני החבר'ה האלה, אני פשוט אעשה שימוש בזהות. יש לי זה, נכון? יש לי פה את זה. אז g rho lambda d mu g lambda tau. אם אני רושם, אם אני מוציא את ה-d mu החוצה, אני פשוט אקבל פה 0, כן? כי זה קבוע. אז יש לי פה פשוט מינוס g lambda tau d mu g rho lambda. אז זה פשוט מינוס g lambda tau. ולפי הגדרה גמא אתא מיו rho g את הלמדה ועוד גמא את המיו למדה g את הרו. עכשיו אתם ממש לא חייבים להאמין לי, תבדקו, אם תמצאו שם טעות אני אשמח מאוד, או שלא כל כך. וברגע שאני רשמתי את זה ככה, אז בשתי השורות האלה, זה אני לא נוגע, אבל החבר'ה האלה, מה שאני אמור לקבל בסוף, אני לא אעשה שום דבר, שום דבר שלתי, אני אקבל מיינוס גמא את המיו רו ג'י את הלמדה. זה שני החבר'ה האלה. גמא את המיו למדה
אנרג'י את הרור. גמא למדה ניו סיגמה ועוד גמא אתא ניו רו ג'י אתא למדה ועוד גמא אתא ניו למדה ג'י אתא רו גמא למדה ניו סיגמה ועוד מה שנשאר לנו בסוף ג'י רו למדה אתא למדה סליחה מיינוס גמא אתא ניו רו גמא למדה עשיתי אלפא ג'י רו ג'י רו למדה גמא אלפא סיגמא מיו גמא למדה נו אלפא פחות גמא אלפא סיגמא נו גמא נו נו אלפא מה שיפה שהעברת את הכל לצורה כללית של ג'י עם גמות אז יש פה הרבה שמתקנצלים רגע לא כל כך רואה את זה את האמת, צריכו פשוט לעבור על זה בבית בשקט. בשורה התחתונה, נראה את זה למעלה. שורה התחתונה היא שאני רושם את R, רו, סיגמא, מיו, ניו, רו חצי, D, מיו, D, סיגמא, G, רו, נו, פחות D, מיו, D, רו, G, ניו, סיגמא, פחות D, נו, D, סיגמא, G, רו, מיו, ועוד D, ניו, D, רו, G, מיו, סיגמא, ועוד G, אתא, למדה, פחות גמא, אתא, ניו רו גמא למדה סיגמא נו ועוד גמא אתא ניו רו גמא למדה מיו סיגמא. אוקיי, הייתה עבודה קשה ומעצבנת, אבל זו התוצאה שאני רציתי, כי מפה אנחנו יכולים לראות קצת סימטריות. אז הסימטריה הראשונה שאפשר לראות זה שאני יכול לשנות את הזוג הראשון עם הזוג השני. אני מחליף את רו סיגמא עם ניו ניו, רו סיגמא עם ניו ניו, רו סיגמא, רו סיגמא, רו סיגמא, אז אנחנו נקבל בדיוק את אותו דבר. או, מכאן נובע. רו סיגמא מיו ניו שווה ל-R מיו ניו רו סיגמא. יש רו סיגמא אם אני פשוט הופך את זה אני אקבל את אותו דבר. יש שאתם overwhelmed למתמטיקה. עכשיו זה מתמטיקה מעצבנת אבל חשובה לתוצאה. R רו סיגמא מיו ניו שווה R מיו ניו רו סיגמא. זו תוצאה ראשונה. התוצאה השנייה היא שזה אנטי סימטרי בהחלפה של כל אחד מהאינדקסים. R
רו סיגמה מיוניו, זה מינוס R סיגמה רו מיוניו, מינוס R רו סיגמה ניו מיו, R רו סיגמה ניו מיו מיו. אוקיי? החלפה של כל אינדקס, כל זוג אינדקסים, מוסיפה סימן מינוס. אחד גם נובע לא משתיים. אה? אחד גם נובע משתיים בעצם, נכון. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. כן, בסדר. נכון, הלאה. וסייקליסיטי. איך זה סייקליסיטי מילה? ציקליות. ציקליות. באינדקסים האחרונים. R O סיגמה מיו ניו ועוד R O, פשוט עושה ציקליות בשלושת האינדקסים האחרונים. ניו ניו סיגמה ועוד R O ניו סיגמה מיו נותן אפס. כן. אז זה אומר שסתם דוגמא, אם מחשבים נניח את טנזור רימן ובקודם שרק יבר אחד שונה מאפס, זה בטוח טעות, נכון? למה? אבל אם כולם קשורים לך. עוד 15 דקות. שלום? We are nearly there. כמעט הגענו. עכשיו, לפני שאני ממשיך, אני אגדיר עוד טנזור. על ידי קונטרקציה, כן. רואה את זה באמת? קונטרקשן. אני אגדיר את טנזור חדש, מה? צמצום? אילוצים. אה? צמצום, לא. אני אגדיר את טנזור חדש, נקרא לו ריקי טנזור. אין לי דבלפן, זה נכון, ראית על קין. זה ריצ'י, אני חושב, יכול שאתה צודק. ריצ'י טנזור, R מיו ניו, אני מקבל על ידי צמצום R למדה, מיו למדה, נו. האיבר הראשון והשלישי. אוקיי? קונטרקשן של R עם הטנזור. עכשיו, הטנזור הזה, בעצם מפה אפשר לראות שהוא סימטרי. טנזור ריקי, ריצ'י, הוא סימטרי. כמו R מיו ניו שווה ל-R מיו ניו. שזה נובע מהסימטריות של, של הרימן. הדבר האחרון שאני הולך להגדיר, זה דבר שנקרא ריצ'י סקיילר. למה עשינו את כל זה? בעצם עכשיו אני מגיע לעלות לפינה, אני מתי את השאלות של כתבות. מה קורה לרימן ואין מימדים? אז אמרנו ככה, תן זו רימן ואין מימדים. מה אמרנו? יש לנו פה המון סימטריות עכשיו. בעצם אמרנו ש-R הוא אנטי-סימטרי בהחלפה של שני האינדקסים הראשונים,
אנטי-סימטרי בהחלפה של שני האינדקסים האחרונים, וסימטרי כשאני מחליף את הזוג הראשון עם הזוג האחרון. יש? נכון? כולם אמיתי? אז אני יכול להתייחס על זה. אז אם אני מחליף R, new, new, R sigma, new, new, סימטרי בהחלפת R sigma, new, new. נכון? אז אני, אם אני רושם את זה שוב בתור איזושהי מטריצה, כמה איברים בלתי תלויים יהיו לי פה? אם זה N... מה שאתה עושה עכשיו, אתה לוקח את ה... יש לי פה בעצם... עושה נמורציה כזאת של כל האופציות של רוב הסיגמה, איזשהו אינדקס... נכון, כן. אז אם יש לי פה M, מה שיש לי פה... אני לוקח את רוב סיגמה, אני מסתכל עליהם בתור איבר אחד, כן? נגיד שיש לי פה M אפשרויות. רוב סיגמה 0-1 שווה ל-0. בדיוק. אז יש לי פה M על M, אז יש לי פה מטריצה של M על M, אבל אני יודע שהיא סימטרית. אז כמה איברים בלתי תלויים יהיו לי בה? במטריצה סימטרית הם עליהם? הם מינוס 1 חלקי 2. סימטרית? יש לי גם את האלכסון. נכון? יש לי גם את האלכסון. זה לי M כפול M פלוס 1 חלקי 2. נכון? עכשיו כל אחד היא אנטי סימטרית כשאני מחליף את רו וסיגמה. זאת אומרת שאם יש לי פה N, אז כל M בעצם, M שווה ל-N, N מינוס 1 חלקי 2. נכון? עכשיו אני מסתכל, M זה בעצם רו סיגמה ביחד. נכון? ו-N זה כל אחד מהם בנפרד. נכון? אז בעצם, כמות הרכיבים, או מספר הרכיבים הבלתי תלויים, יהיה לי פה חצי כפול של חצי n, n מינוס 1, חצי n, n מינוס 1 פלוס 1. נכון? אם נפתח את כל זה, זה שמינית של n ברביעית פחות 2n בשלישית ועוד 3n בריבוע פחות 2n. זה מספר הרכיבים הבלתי תלויים בגלל... בעצם השתמשתי בשני אלה. נכון? עכשיו, עוד לא השתמשתי בתנאי הצ'יקליות. נכון? תנאי הצ'יקליות... כולם איתי פה? כן? לא יודע. פה הרבה סטודנטים. כולם איתי? כן, לא? כן. יופי. עכשיו, אני צריך להוסיף את תנאי הצ'יקליות. נעציק לי אותו, בעצם אני יכול להתייחס לו בתור זה שהרכיב האנטי-סימטרי לחלוטין של R מתאפס. נכון? כלומר R רו סיגמה מיו ניו שווה לאפס. כלומר זה מוסיף? אני הופך את, אני מוסיף פה את רו לכל העסק הזה. אוקיי, שנייה. להתרכז פה. זה בעצם אומר שאני יכול לרשום את זה בתור נוסיף עוד כמות האילוצים היא עוד n, n מינוס 1, n מינוס 2, n מינוס 3 חלקי 4 עצרת. האנציקליות מוסיפה כמות כזאת של אילוצים. אוקיי, תהגו בזה קצת בבית, תגיע למסקנה שזה נכון, או שלא. סך הכל, כמות הרכיבים הבלתי תלויים, קיבלנו, נקבל, יש לנו פה שמינית של n רביעית פחות 2. n בשלישית ועוד 3n בריבוע פחות 2n פחות 1 חלקי 24 n n מינוס 1 n מינוס 2 n מינוס 3
עוד נשברת? לא, תשתינה. תציבו, זה יוצא 1 חלקי 12, n בריבוע כפול n בריבוע מינוס 1. זה מספר הרכיבים הבלתי תלויים שיש לטנזור רימן במרחב n ממדים. יש? אם n שווה ל-1, כמה רכיבים בלתי תלויים יש? 0. אין לכם הגיוני? טוב, אלחסון. יש לי מרחב חד ממדי. מקום. אתה חושב עליו כי אתה מסתכל עליו מבחוץ. אבל אם מישהו נמצא מבפנים בצורה חד ממדית, אין פה שום מקומיות. זה שטח של כדור, זה לא מרחב חד-ממדי. נכון. שאלתי מרחב חד-ממדי. מדבר על מרחב אין-ממדי. אם זה מרחב דו-ממדי? אחד. אם זה מרחב ארבע-ממדי? זה מה שבאמת מעניין אותנו? כפול 15 חלקי 12. 10. לא? 10. נכון? מסכים איתך? 4 חלקי 3 כפול 15, 20. נכון? מרחב 4 ממדי, הוא n שווה 4, ישנם 20 איברים בלתי תלויים, ואני נותן זאת. בעצם זה מגיע מ... תזכרו איך קיבלנו את הרימן הזה. לקחנו את הטנזור של המטריקה, ואז גזרנו אותו פעמיים, ועשינו לה כל מיני מניפולציות. אבל בסוף זה מספר האיברים הבלתי תלויים שיש מטנזור המטריקה, אשר יגוזר אותו פעמיים. בסדר, תקף אנחנו נעשה כמה דוגמיות קטנות ואתם תבינו... אז בשניים בעצם, לשאלתך, אני חושב שזה מתחיל לענות, כן? אז יכול להיות אחד שהוא לא אפס. לא. יש הרבה, אבל הם יהיו תלויים אחד בשני. יש אחד שהוא לא אפס, נכון? קודם כל, הטנזור יכול להיות שטוח, כן? מרחב הוא שטוח, הטנזור יכול להתאפס. אבל מרחב שהוא לא שטוח, כן? למשל, שפה של כדור, כן? יהיה הרבה רכיבים שהם לא אפס, אבל הם יהיו תלויים אחד בשני. אם אתה יודע אחד מהם שהוא לא אפס, אתה יודע, אם אתה יודע ש-R, אני יודע, 1, 1, 0, 0 שווה למשהו, אני יודע ש-R 0, 0, 1, 1 שווה אותו דבר. אז לא יכול להיות שרק אחד מהם שונה מ-0. יש לך פה את ה... יש לך פה את ה... את הקשרים ביניהם. נכון? שוב, תזכרו ש-Rho, סיגמה, מיו וניו. סך הכל, יש לי פה במרחב דו-ממדי כמה אפשרויות יש לי. 2 ברביעית, נכון? 16. נכון, יהיו לי 16 קומפוננטות שונות. אבל, הם יהיו תלויים אחד בשני. אז מספיק לחשב אחד. כן, כל השאר אתה מקבל מפה. מג'יק. בסדר? הוכחנו את זה. עבור על ההוכחה, שוכחנו את זה, זהו. It's all yours. בסדר? טוב, עכשיו יש עוד זהות אחת שאני צריך. כל הזהויות האלה זה זהויות אלגבריות בעצם. כל הגדול הנפש שאנחנו עשינו פה, זהות אלגבריות, יש עוד זהות אחת מאוד מאוד חשובה, שאני הולך להוכיח לכם אותה עכשיו. זאת זהות... לא אלגבריות, היא... קלקולוס. זהות של נגזרות. היא נקראת זהות ביאנקי, יש לה כל מיני
מיני איטלקים שהיו מעורבים בכל העסק הזה. זה נקרא Bianchi Identity. כמו שאתם תראו בשיעור הבא, היא סופר חשובה לנו. זה Differential Identity, זהות דיפרנציאלית. זו מילה שחיפשתי קודם. אוקיי, אני לוקח את הנגזרת הקובריאנטית של טל זורימן, ואני מחשב אותה בנקודה שבה לוקלית ג'י מיו ניו מתאפס, לא בהכרח הנגזרת שלו, תזכור, אני תמיד יכול לעשות את זה, כי אני תמיד עובד במרחבים יפים ונחמדים, ולכן דלתא למדה R או סיגמה מיו ניו מחשב את הנגזרת הקובריאנטית שבה אינרציאלית לוקלית, נקודה אינרציאלית לוקלית, כלומר G גמא מתאפס, גמא למדה מיו שווה אפס, אבל הנגזרת של גמא לא בהכרח מתאפסת, לא בהכרח הנגזרת. פשוט D למדה R או סיגמא מיו ניו, פשוט חצי D למדה D מיו D סיגמא G או סיגמא או ניו, פחות D מיו D רו G מיו סיגמא, פחות D מיו D סיגמא G רו ניו או D מיו D רו G מיו סיגמא. בסדר, סתם מעצמם. אבל הטריק שלוקח פרמוטציה ציקלית של כל העסק הזה בשלושת האיברים הראשונים, למדה, רו, סיגמה. אז שאני לוקח את דלתא למדה, R, רו, סיגמה, מיו, ניו, ועוד דלתא, רו, נפלה, רו, R, סיגמה למדה מיו ניו, ועוד נבלה סיגמה R למדה רו מיו ניו. אני אחסוף לכם את כל לרשום את זה, מה מקבלים בסוף? אפס. עכשיו, הנקודה החשובה היא שבעצם רשמתי פה משוואה טנזוריאלית. אז נכון שבפיתוח אני התבססתי על זה שאני לקחתי פה נקודה שהיא אינרציאלית לוקלית, אבל בגלל שזו משוואה טנזוריאלית היא נכונה תמיד. למה? בשביל להיפטר מהגמות, שנגזרת הראשונה של G שווה לאפס. בסדר? אני לא יכול לעשות את זה עם הנגזרת השנייה, אבל אני יכול לעשות את זה עם הנגזרת הראשונה. בסדר? אז זה נקרא Bianchi Identity. בגלל שזה משוואה טנזוריאלית, היא נכונה תמיד. בכל מערכת. אני יכול לרשום את זה בתור נבלה של למדה או סיגמה ניו ניו של אפס. זה נקרא Bianchi Identity. כמו שאתם תראו, הזהות המתמטית הזאת, אנחנו הולכים לתת אינטרפרטציה פיזיקלית מאוד מאוד עמוקה בשיעור הבא. למעשה אני כבר עכשיו אעשה איזשהו תרגיל קטן, אני יכול להשתמש בזה.
לקחת את הביאנקי אידנטיטי ולעשות לו פעמיים קונטרקציה. שזה אומר, 0 שווה G ניו סיגמה G ניו למדה דלתא למדה R או סיגמה ניו ניו ודלתא R R סיגמה למדה ניו ניו ודלתא סיגמה R למדה R ניו ניו. בסדר? זאת עדיין זהות. שפה יפי מהאינדקסולוגיה שיש פה. מה עשיתי כשעשיתי פה קונטרקציה? וכבר רשמתי את זה בתור נבלה מיו ניו סיגמה, צריך להפוך את זה ואז לעשות פה את הקונטרקציה, אני אקבל פה R ו ניו פחות נבלה רו, יש לי פה ניו סיגמה, אני מעלה את זה, הופך את זה, יש לי פה מינוס, קיבלתי את הריקי טנזור, ואז יש לי פה את מיו למדה, אני אקבל את הריקי סקאלר למלמדה נבלה רו R. לא מבינים איך אני, מה אני עשיתי פה? איך הגעתי מזה לזה? אולי בבית לקחתי G, לא הפכתי שום דבר, השתמשתי את G מיו למדה, העליתי את מיו אחד, הפכתי את הסדר, אז פעלת עם ה-G לפני שפעלת עם הנגזרת, נכון, הפכתי את הסדר, זה נכון, פעלתי עם ה-G, הפכתי, עשיתי קונטרקציה ועשיתי קונטרקציה שנייה, בסדר? ולמה החלטת לעשות קודם עם ה-G? כי זה פתאום G בנקודה מסוימת הוא קבוע, זה כאילו בנקודה, כן, ועוד נבלה ניו אר ניו, ניו זה פשוט דאמי אינדקס, זה עדיין שווה לאפס, זו משוואת אזורית. וכאן, אני מקבל שנבלה מיו אר או מיו שווה לחצי נבלה רו אר. בסדר? ניו זה אינדקס דאמי, אני הפכתי אותו לניו, זה שווה לאפס, את זה עברתי לצד השני וחילקתי עם שתיים. בסדר? נבלה של G הוא 0. אתה גוזר סקלה? מה? כן. ולמה זה שונה מ-0? הסקלה זה לא בהכרח 0. הסיבה שהיה מותר לי להחליף בין נבלה ל-G זה כי הנגזרת של G היא 0. כן. זה המטריק קומפטביליטי. הסקלה הזה יכול להיות כל מיני דברים. אבל עדיין סקלר. בסדר? גודל סקלרי שיכול להיות תלוי בכל מיני דברים, אנחנו נראה את זה. יש? כולם איתי? טוב, עכשיו מגיע פה עוד איזושהי הגדרה. עכשיו נגדיר טנזור חדש, שאני קורא לו G. G מיו ניו, בתור R מיו ניו, פחות חצי R G מיו ניו. איך קוראים לטנזור הזה? זה הטנזור של איינשטיין. אם הגענו לטנזור של איינשטיין, אנחנו כבר יכולים להריח את הפיזיקה פה מבצבצת. זה נקרא איינשטיין טנזור. והמשוואה הזאת, שאני רושם אותה למצוא את איינשטיין טנזור, היא פשוט נרשמת בתור נבלה מיו ג'י מיו ניו שווה לאפס. זה
זה הביאנקי אידנטיטי רשום בצורה קצת שונה. טוב, עבדנו די קשה בשביל התענוג הזה, אבל כן, ברגע שהגענו להגדיר את איינשטיין טנזור, אנחנו כבר קרובים לסוף החלק המתמטי המעיק. אתם מוזמנים אחר כך לספר לי, אחרי שנגיע, תכף נגיע למשוואת איינשטיין, לא נגיע לזה היום, נגיע לזה מחר, אם אתם יכולים לחשוב על דרך יותר מהירה להגיע אליה, אבל אנחנו כבר פה. לפני שאנחנו, יש עוד כמה דברים שאני רוצה להספיק לעשות. טוב, יש כמה דברים שקצת דיברנו עליהם, כן? אמרנו במימד אחד, אין דבר כזה מרחב עקום באחד מימדי, לא קיים. מרחב דו-מימדי, מספיק פרמטר אחד. זה הכל. למשל טורוס, אלי, תביני. זה מרחב שטוח או לא? כן. כן, שטוח, אבל זה ברור לכולם. טורוס, הוא שטוח? כן. בואו נדח, טורוס זה כבר נהיה... יש פה משהו שהוא טריקי, כי אני אפלת אתכם שאלה שתראה לכם שהוא לא שטוח. זה קטע שהוא נורא מבלבל. המשמעות היא שאני יכול להגדיר מטריקה על טורוס שתראה שטוחה. אני יכול להגדיר, אני יכול למצוא מטריקה על טורוס שתהיה שטוחה. אוקיי? אני גם יכול למצוא מטריקה שהיא לא שטוחה, אבל זה כבר אנחנו נשים עמוק מדי לתוך גיאומטריה דיפרנציאלית. אז פשוט מעדיף לעזור את זה בצד, כי זה לא יעזור להבנה של הפיזיקה. בעצם כל דבר שאנחנו יכולים נגיד לפרוס אותו ונגיד חרוט, אז אם אני, בגלל שאני יכולה לפתוח אותו ואני אקבל דף שרק חסרה בו גזרה, אז זה כן שטוח? אז זה בדיוק שאלה שאתם שאלתם בשיעורי בית, אחת השאלות. יש שם קטע שהוא טריקי. כי זה נכון שאם את עושה, נניח, פארלל טרנספורט שלא עובר דרך החרוט, חוץ מהנקודה הזאת, אבל הנקודה הזאת היא... כאילו רק הנקודה הזאת בעייתית. נכון. כל השאר שטוח. נכון, אבל זה מאלץ אותנו להיכנס לשאלה של מרחב שהוא דיפרנציאבילי. אבל כן, פלט הנקודה הזאת בשביל כוח. בסדר? כמובן, הדוגמה הוא בא עלינו. כדור, כן? כדור דו-ממדי. שטוח. טוב, עכשיו אתם יכולים גם לחשב את זה. לדעתי אתם חישבתם את זה. עשינו את הפיינקולים. עשיתם את זה? בשיעורי בית? לא עשינו את הקומיות, עשינו את כל הפיינקולים. לא עשיתם? אבל זה סוף. כאילו, בוא נעשה את זה. יש לי, נותנים לי עוד שלוש דקות, שם במעבר. אם לא, נגמור את זה מחר. יש עוד שני דברים קטנים שאני צריך לעשות, באמת שלא כך קטנים. אתם יודעים מה? אני אעשה את זה מחר ככה בתור דוגמה. יש עוד את זה, ויש עוד להראות את ה-Trapezic Deviation, שזה יהיה קריטי להבנה של מה שקורה פה בנקודה. אבל זהו. טוב, אז אמרנו מחר ב-12, ותנסו למצוא זמן בשבוע הבא, כי אחרי זה בעצם שבוע הבא אין לנו בכלל שיעורים, ושבוע שאחרי זה גם אין שיעורים, זה בגלל שאני בחו"ל. וחבל, לדעתי, אתם תראו שהקורס הזה עכשיו הולך לעבור איזשהו סוג של מעבר פאזה מסוים, כי עכשיו אנחנו נדבר הרבה יותר על פיזיקה, ופחות על מתמטיקה. אוקיי, אני אביא כזה דף למחר. אבל טוב מאוד, אם אתם קוראים את החומר שלי, זה בסדר, זה יפה מאוד, בשביל אני שם עכשיו. אתם יודעים, אני לא חייב לשים אותו, אני עושה את זה כשירות לסטודנט. הדבר הקריטי הבא זה שתעשו את השיעורי בית. אני מניח שמי שעושה את זה, אני מקווה שזה עושה לכם סדר בראש.
אחרי שאנחנו מדברים פה הרבה על כל מיני דברים מופשטים, כשעושים את השיעורי בית פתאום רואים שזה מסתדר. מעבר לזה, מה לעשות, זה קורס שמשקיעים בו הרבה, גם מקבלים הרבה. טוב, עוד משהו? שאלות? באמת, אגב, אני אמרתי את זה כל הזמן, אני מניח שלא צריך להזכיר לכם את זה. ממש לא לחכות לרגע האחרון עם ללמוד. משהו, בטח שלא עם שיעורי בית. משהו לא ברור, תבואו, תשאלו. אני אעצור ואני אסביר. הקורס הזה מבוסס ל-100% עליו. אני לא יכול אומר שעושים את זה תוך כדי צפייה בסרטים. בסדר? נתראה מחר. תודה רבה. תודה לכם.